לא, רק שתסתובב אליי. כן. זהו, זה ממש מצוין, יותר טוב מהקודם. דיברת על השורשים, בוא תספר לנו על השורשים. השורשים של העץ הזה, הם בקוטר של כמעט 100 מטר, לא יאומן, ותכננו לעשות פה אגם. לעשות אגם פה באזור הזה, אגם גדול שיאגום את השיטפונות פה. ואחד ההתנגדויות שאני יזמתי זה מערכת השורשים של האלה הזאת. שאמרנו, הסכר לא יכול להיות פה, הוא חייב להיות מעל האלה האטלנטית הזאת, ושינו את התוכניות בהתאם, ובסוף גם נגנס על התוכנית הזאת. תגיד, בוא תספר את סיפור הצעקות, התודה, זה היה פה? הצעקות, כן, הצעקות זה פה. אז אולי תספר בקצרה. הנה, אנחנו הולכים לאורך הרכס הזה פה. כן, ועומדים שם, ושם רואים את הכלא, והם מזהים אותנו תמיד. מי זה הם? הסיירים, המכונית הזאת שעושה סיורים סביב הכלא, ואז אנחנו עומדים שם, שני מטומטמים. תגיד מי עומד שם? אשתי ואנוכי עומדים שם, וכמו בסרטון הזה, בסרט הזה, ביוטיוב, אתם צריכים להכיר, אהובה למשל מכירה אותו. בקיצור, אנחנו עומדים שם ככה וצועקים. תודה! וזה מבהיל את הכלא. ישר, ישר, כולם, טה, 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 טה. תראה, תראה, אנחנו מודים לאלוהים. זהו. עכשיו אני רוצה לצעוק תודה. תקחי אצל מי? זה מצלם בווידאו. עכשיו, אני צועקת תודה. תודה! רגע. לא מספיק, זה צריך להיות קול רם. זה צריך לשטח מהריאות ככה. שנייה. תודה! אוי ואבוי, אין לי קול. רגע. תודה! צרוד עדיין, אבל זה תודה מהלב. אבל זה תודה מהלב. עכשיו יש לבדואים טוב שאתם, טוב